שלום לכולם, אני רביב ממדף פיקס. היום אני אסביר לכם בסרטון זה איך מרכיבים את המדפים שלנו, דגם סופר סלוט של חברתנו, הדגם המומלץ ביותר, איך מחזקים לקירות וגם את היתרונות של מדף זה. קודם כל חשוב לדעת שלא צריך להיות בכלל בעל ידע טכני על מנת להרכיב את המדפים, וכל אחד ואחת מכם יכולים לעשות זאת לבד. נתחיל קודם כל מהרגליות הלבנות. את הרגליות הלבנות במרווח הגדול בין החור לקצה, שימו לב, יש מרווח גדול ויש מרווח קצר. שמים את הרגליות במרווח הגדול, כפי שאמרנו. אחרי ששמים את הרגליות, נותנים מכה ומניחים את העמוד על הקיר, כפי שאתם רואים. במחסן ביתי רצוי להתחיל את המדף הראשון 50 סנטימטר מגובה הרצפה, על מנת שתוכלו לשים את הקרמיקה, את כל המרצפות ספר וכו' על הרצפה. ולאחר מכן תחלקו את המדפים בגבהים הרצויים עבורכם. ואם אתם עושים את המדפים במזווה, אז רצוי שתתחילו 20 סנטימטר מהרצפה על מנת שתוכלו לשטוף ולנקות למטה, שתהיה לכם גישה נוחה. מומלץ לחזק את הברגים עם בוקסה 11 שניתן לרכוש אותה דרך אתרנו בקטגוריית מוצרים משלימים.